כאן אנחנו נמצאים בג'ינג'ית, בוטיק פאות ועוד, שנמצא בחיפה. העסק נולד מתוך סיפור אישי, כאשר אנחנו חיפשנו פאה לאמא שלי ונכנסנו לחנויות, ובעצם לא הצלחנו למצוא בסגנון ובצבע שחיפשנו בשבילי. ככה נולדה חנות שיש בה היום פאות מיצרניות, פאות גדולות בעולם, מיצרניות מארצות הברית ומצרפת, שהן מייצרות פאות מדהימות, יפהפיות, נוחות, קלות, היפאלרגניות, וכל זה אפשר למצוא פה אצלנו. אנחנו בעצמנו יבואנים של כל הפאות, ולכן המחירים הם סבירים. גם נשים דתיות קונות פה בחנות, אבל לא רק. יש בנות שהן רוצות לשנות את עצמן, יש נשים שיש להן בעיה עם של שיער דליל, וזה נותן להן פתרון מיידי. זה משהו שהוא חלום עבורם. קטגוריה נוספת של נשים שמגיעות אלינו, זה נשים שצריכות פאות למטרה רפואית. לפני כמה חודשים קניתי תוספת חלקית, ואני מאוד מאוד מרוצה. תחושה של ביטחון טוב, ביטחון עצמי טוב, יוצאים מהבית מסודרים, מאופסים. אז אתם מוזמנות להגיע לג'ינג'ית, בוטיק פאות ועוד. תבואו, תמדדו, תסתכלו מה מתאים לכם. זה נורא יפה, זה עולם של פנטזיה. פאה זה הרבה יותר מכיסוי ראש. אנחנו מחכות לכם, בשמחה.